אתם יודעים, יש את כל הקטע, אז לא בקטע פוליטי, כן? אני לא... זה, אבל יש באוקראינה, אז יש איזה אחד שם שהוא עכשיו... לא, אז מסתבר שמקשיבים לשירים שלי באוקראינה בזמן המלחמה, באמת, ויש אחד ששמע את השיר נוסטלגיה כזה בזמן שראה ככה, אמר ששלג התחיל ליפול, וזה ממש, שמעתי את השיר שלך באוזניות שלי, וזה ממש ריגש אותי, וזה טוב, זהו, יאללה, אחרי ששבצתי שם נגיע. זה גם האלבום תאמר שלום. Wash away my sins.